שלום, ערב טוב, ברוכים הבאים. אנחנו חוגגים הערב ספר מוסיקה של פרופסור חמוטל בר-יוסף. הספר ראה אור בהוצאת ספרא ובהוצאה לאור של איגוד כללי של סופרים בישראל והוצאת הקיבוץ המאוחד. ומסתבר שזה אחד משבעה ספרים של חמוטל שיצאו במהלך השנה הקרובה, שראינו לכם כבר מועדי השקה ביומנים, 7 ספרים, שכמובן לא נוצרו כולם בתקופה האחרונה, אלא הבשילו במקרה דווקא עכשיו, ואלה הם 6 האחרים. ספר על לאה גולדברג בהוצאת מרכז זלמן שזר, מונוגרפיה מקיפה ומעמיקה. ספר ברוסית על ביאליק והספרות הרוסית שיצא במוסקבה. ספר תרגומי שירה לצרפתית ולערבית במקביל, אני מבין שזו מהדורה דו-לשונית, וזה יצא לאור בפריז. ספר שירים ישנים וחדשים ששמו תערוכת דיוקלים שיצא באבן חושן. תרגומי שירה של המשוררת האידית מלכה חפץ טוזמן, אתם יכולתם להתרשם מחלקם באחד החגים, כבר איבדנו את הספירה באיזה ממוספי תרבות וספרות זה היה, וזה פורסם כלי סונטות בתרגום וירטואלי של חמוטל. והאחרון, ספר שירים חדש ששמו צימוקים, וזה יצא לאור בהוצאת כרמל. אז יש למה לצפות, וזהו, אם כך לא איזה סיכום אלא ספתח. וכל 7 הספרים האלה מייצגים כמובן פנים שונות ביצירה של חמוטל בר-יוסף, את היותה חוקרת ספרות, את היותה מתרגמת, משוררת כמובן, עכשיו גם סופרת, ויש כאן אסיף, יבול של כמה עשרות שנות כתיבת פרוזה, שפתאום אפשר לראות את מלוא היקפם, אבל הם לא מייצגים איזשהו פן אחד שאליו נחשף, חלקנו לפחות, לראשונה הערב, וזה היותה של חמוטל גם נגנית חלילית. כן? והקטע הראשון שנשמע בביצועה של חמוטל סולו, מתוך פנטסיה במספר 6 בלה מינור של טלמן, כאמור הראשון ולא האחרון. חמוטל, בבקשה.
תודה. הקול בקוף הוא כלי הנגינה המרכזי בקובץ הזה במוסיקה, והוא מתגוון ומהדהד מכל מיני דמויות שחמוטל מדובבת אותן בסיפורים האלה שקופצו כאן יחדיו, למשל קולות של מנהל מיני-מרקט ושל עולים מחבר העמים ושל סופרת ישראלית בבוסטון, וכל אחד כמובן נשמע אחרת. הסיפורים נעים כולם על איזשהו תפר מאוד עדין שבין, לא כולם, חלקם לפחות, שבין כתיבה שיש בה איזשהם סימנים אוטוביוגרפיים או אוטוביוגרפיים למחצה, למשהו שמנותק לחלוטין מן המחברת, ואני חושב שברבים מהם יש איזשהו מתח בין האפשרויות האלה, בין האפשרות לזהות את המספרת עם הדמות של המחברת, ולא פעם גם איזה משחקי מחבואים של אחת מפני השנייה ושל שתיהן מפני הקורא. עוד ירחיב עכשיו על הספר דוקטור חיים נגיד, שהוא עורך הוצאת שפה. הספר הזה זכה בפרס אסי, מקווה שאני אוגע את זה נכון? כך צריכים לומר, שהוא הפרס של איגוד סופרים כללי. אז הפרס הזה מצטרף לעוד שורת פרסים רבים וארוכים שחמוטל קיבלה במרוצת השנים, ואני אזכיר רק את אלה שהיא זכתה בהם בעשור האחרון, כי אחרת אנחנו נצטרך לבלות כאן יותר זמן. אז האחרונים יחסית, פרס ברנר ב-2005, פרס עמיחי שירת ב-2011, וממש לאחרונה, לפני כחודשיים-שלושה, פרס רמת גן לשירה. אז כאמור חיים נגיד, בנימוקי השופטים של פרס אסי לשנה זו על מוסיקה. בבקשה. ערב טוב, אני לא אסתפק רק בנימוקי השופטים, כי ביקשתי גם לדבר על הספר בכלל, וכיוון שאני לא מכונן בכל התכונות הכישרונות של רבים מהאנשים האחרים, אני אקרא את מה שכתבתי, ואני אקרא את זה לאט, ואני מקווה שזה יהיה בסדר. במאמר שפרסמתי על חמוטל לפני 34 שנים, במוסד הספרות של מעריב, שהייתי אז גם העורך שלו, כתבתי על ספר שיריה השני, לקחת אביב. שירים אלה מגלים לא רק שליטה טובה בטכניקה השירית, אלא אף עידון שבהתבוננות ופשטות שאינה מושגת בנקל. זה היה בשנת 1978, ואני הייתי אז בן 37. מאז חלפו לא מעט שנים. עברו עוד כמה שנים, במאמר שפרסמתי על חמוטל, ועל זה לפני 11 שנה, במוסד הספרות של ידיעות אחרונות, המצאת ספר שיריה לילה בוקר, כתבתי בין השאר, נראה שהיא סבורה כי שיר יכול לייצג רגע עמום ופרום וקרוע, גם אם הוא דבק בקונקרטי, נוקט במילים רווחות ולא מתלהמות, ומתמסר למקצב הפרוזאי. אותם דברים אפשר להכיל גם על סיפוריה, עליהם אמרנו אנחנו שופטי פרס אסי, שהיא מפליאה לדבר בהם את קולם ואת עולמם הרגשי הסבוך של גיבוריה. עולם פנימי זה הוא, כמו שיריה, עמום ופרום וקרוע, והוא נחשף לפני הקורא בסגנונה קונקרטי, בביטוי מדויק, בפשטות שאינה מושגת בנקל, פרוזה שהיא תמצית החיים. אבל התוצאה, בסופו של דבר, התוצאה היא תחושה מופשטת, כמעט בלתי נתפסת במילים, כמו מוזיקה. בספר קשת רחבה של דמויות, ישראלים של שנות ה-2000, הדוברים איש איש בקולו. אולם אלה שלקחו את ליבי לבד מדמותה של המחברת, המשתקפת בסיפוריה הנוגעים ללב על ילדותה, היו כמה דמויות של עולים מרוסיה, שהחיים איתו אותם ממסלולם מבואם ארצה. הנה ככן, חלק מן הסיפורים הללו
המתרחשים בישראל של שנות ה-2000 מציגים לפנינו דימוי אחר של הישראלי והישראליות. לא עוד הישראלי הצבר או ניגודו היהודי הגלותי, גם לא של ישראל הנבנית כחלק ממפעל ציוני גדול, אלא הוויה לא הרואית, לא מתאתגרת, לא של הישראלי הגיבור ולא של הקורבן, אלא של משפחת החללים המתוארת בנימה אירונית, סרקסטית, כמו בסיפור יום השנה השלישי, מפיו של חלל מלחמה המתבונן במשפחתו שעולה על קברו ומנהלת שם את המריבות המשפחתיות השנתיות. הסיפורים על העולים מרוסיה, מוסיקה ואנסטסיה הם בעיניי הסיפורים המרגשים יותר בספר. בחלקם הם סיפורים על אנשים בגיל העמידה והמבוגרים יותר שעזבו שם חיים שלמים והגיעו אל ישראל שאינה מסבירה להם פנים, שבה אין הם חווים את כיף שתי המולדות כמו לאה גולדברג בשנות ה-30 של המאה הקודמת, כי גם זו רוסיה וגם זו ישראל אינה מיטיבה עימם כל כך. ועם זאת הם דבקים לחיים, נחזים בהם בכל כוחם, מעוררים אמפתיה מיוחדת בנו. במוסיקה השכילה חמוטל בר יוסף למצוא את המפתח המוסיקלי המתאים לישראל החדשה הזאת. מפתח אפי השונה מזה של עמוס עוז, בית יהושע או דוד גרוסמן. פרוזה עולמת את ישראל אחרת, ישראל שלנו היום. אבל נקווה שהיא תשתמש במפתח הזה כדי לפתוח לנו עוד דלתות אחרי שתפרסם את 8 הספרים הבאים שלה. תודה. תודה. אם כך, זה היה השושבין הראשון של הספר, והשושבין השני הוא כמובן פרופסור עוזי שביט, העורך הראשי של הוצאת הקיבוץ המאוחד ספרת פועלים ומנהלה. בבקשה. ערב טוב. שמענו כבר קצת על הספר. אני מניח שפה מרבית הנוכחים עדיין ודאי לא הספיקו לקרוא את הספר. לכן אולי אני אוכל לומר עליו משהו קודם כל אינפורמטיבי. ראשית, זה לא תופעה רגילה שמשוררת בגילה של חמוטל בר יוסף מפרסמת לפתע ספר סיפורים ראשון. ויש לזה משהו מאוד, דווקא לאלה שמכירים אותה, יש לזה משהו מאוד, מאוד מסקרן. ובדרך כלל אנחנו נוטים לחשוב שמשורר לכתוב ספר, אם הוא עובר לפרוזה, תהיה פרוזה לירית, משהו שהוא כאילו השירה באמצעי אחר קצת, אבל בסופו של דבר כאילו מאותו מקור. ואני חושב כל מי שכבר קרא בספר, משניים לא קרא ירגיש את זה, שלפנינו לא סיפורת לירית, אלא סיפורת מאוד פרוזאית. ספר של מעשים, של אירועים, הרבה יותר מאשר ספר של הלך נפש. עלילות הסיפורים, כפי שנאמר פה כבר, הן מתרחשות במקומות שונים, סיפורים שהן עלילות שמתרחשות ברוסיה, עלילות שמתרחשות בארצות הברית. רוב העלילות מתרחשות בארץ, והזמן, משך הזמן הוא משך זמן ארוך. יש עלילות שמתרחשות החל מתקופת מלחמת העצמאות ועד ימינו אלה. המשותף למרבית הסיפורים, למרבית העלילות, אם נשתמש בלשונו של ברנר, אני אגיד שזהו, בסופו של דבר אלה סיפורים, עלילות של שכול וכישלון. שכול וכישלון. השכול מצוי ברקע של רבים מהסיפורים
פה איזה מקרה של מוות, איזה אירוע טראומטי שעומד מאחרי הדברים. בסיפורים רבים זה אירועים של שכול במלחמה. זה יכול להיות מלחמת השחרור, זה יכול להיות מלחמת ששת הימים, זה יכול להיות מלחמת יום הכיפורים. בסיפורים אחרים זה אירועים של מוות במחלה, גם מוות בהתאבדות. והדברים עומדים, אני אומר, הם לא נמצאים במרכז, הם עומדים ברקע, אבל הם משפיעים על כל מה שקורה בסיפור. לכן בחלק ניכר מהסיפורים, אלה סיפורים שיש בהם מתחים גדולים בין בני זוג, מריבות, לעתים גירושים. המריבות האלה, הגירושים, המתחים בין בעל לאישה, מתחים בין הורים לילדים, קשורים במידה רבה באירועים הטראומטיים של השכול. כי השכול הזה, השכול הוא גם מפורר, הוא גם מפורר את המשפחות, והוא יוצר את הרקע לעלילות. אני אומרת, זה הכל מופיע ברקע האחורי, אבל בלי זה אי אפשר להבין את הדברים. עכשיו, אפשר לחשוב שעל פי זה שיהיו לנו סיפורים שיהיה בהם הרבה רגש, הרבה אמפתיה, ולא זה. הסיפורים הם סיפורים ללא שמץ של סנטימנטליות. לעתים אתה מופתע כאילו להגיד עד כמה מעט רחמים יש בסיפורים אפילו. התבוננות של המספר, התבוננות שהיא ספק קרה, ספק אמפתית, אבל תמיד עין בוחנת, ולא אין הסתחצות אחרי הדברים. מבחינה זאת, אני אומר, נמצא לך יש בסיפורים הרבה עלילה, אין רגע דל אחד, רגע משעמם אחד, מצד שני, האווירה הזאת היא לא אווירה קלה. אבל מול הקוטב הזה, באמת, של השכול והכישלון, והפירוד והמתח, מופיע בספר גם קוטב אחר, נגדי, וזה הקוטב של האהבה. הוא פחות מרכזי בספר, מבחינת הנוכחות שלו, הוא לא מופיע בסיפורים רבים, אבל יש לו בתוך הספר תפקיד חשוב. אני לא הייתי שותף לעריכת הספר, ואני יודע מי בנה את הספר, האם זה העורך או המחברת, המבנה, אבל פחות או יותר באמצע הספר מופיע הסיפור היחיד הארוך שקיים בתוך הספר, סיפור של משהו 40-50 עמודים, הסיפור הזה שנקרא הסיפור של אדם איינמן. שם, כמובן שיש בו בשם הזה משהו סמלי, הגיבור שמו אדם וולף איינמן, כלומר אדם בודד או זאב בודד. גם הסיפור הזה, הרקע הוא רקע של שכול וכישלון. יש אח שנהרג במלחמה בעקבות נפילת הבן, מתחים בין ההורים לבן שנשאר. הבן סובל מבעיות נפשיות, עובר שורה של אשפוזים. אפשר לחשוב שסיפור מאוד דקה, זה הסיפור האופטימי ביותר אולי בספר. הוא סיפור של השתקמות, והשתקמות בכוח אהבה. זה סיפור שבו האקלים הוא שונה לחלוטין. במרכז הסיפור מוצא לך לגיבור הזה שמתאהב בדמות שפוגש אישה צעירה שפוגש באוניברסיטה, אישה שיודעת לקבל את האמפתיה שלו, את האהבה שלו, ודרך זה לתת לו אפשרות של השתקמות. מערכות
מערכות היחסים, נוצרת מערכת יחסים מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד מעניינת, בין האישה, הבעל והגיבור הזה, ואתה רואה פה כקוטב נגדי לסיפורים אחרים את הכוח, את כוחה המשקם של האהבה. אני אסכם בהערה אחת עוד. סיפורים רבים בספר, וכל אחד שונה מחברו. אמרתי על הדברים הכלליים, המשתתפים, כל אחד שונה מחברו. הסיפור אולי המפתיע ביותר בספר לטעמי, סיפור שיש בו גם כמשהו מהקוטב הזה מהקוטב הנגדי לקוטב של הפירוד, של הריב. זה לא קוטב של אהבה פה, אבל זה ההפך מהפירוד והריב. זהו סיפור קצרצר שאני ממליץ בלב שלהם כל אחד על הקריאה שלו, סיפור שנקרא בשם מסטיק. הסיפור הזה מתאר, הגיבורה שלו היא גיבורה ילדה בתקופת מלחמת העצמאות, שכל פעם יחד עם הוריה נלך לנדוד מביתה למקום אחר בגלל המלחמה. והיא בסיפור הזה, בחלקו האחרון של הסיפור, היא מגיעה למשפחה ליפו, שנכבשת זה עתה, שנכבשה זה עתה מידי תושביה הערבים, והילדה מחזיקה ביד, יש לה, היא מקבלת מהאימא פרוסת לחם עם חמאה, האמריקאית המלוכה שהייתה, כן, היא מקבלת את זה, והיא רואה בצד השני מולה, בצד שני של גדר מפרידה, היא רואה ילדה בת גילה, שחומה, היא מבינה שהיא ערבייה, הילדה הזאת, והילדה הזאת קוראת מסטיק. והיא לא רוצה לדבר איתה כי זאת יודעת עברית וזאת יודעת ערבית, היא מבינה שהיא לא תבין אותה. והיא מסמנת לה שהיא רוצה לתת לה את פרוסת הלחם תמורת המסטיק שהילדה לועסת. והילדה הערבייה מבינה מיד מה היא רוצה ממנה, והיא נענית לה. ואני רוצה לסיים בקריאת הקטע הקטן הזה. תראו כמה הקטע הזה, כמה הדבר הזה יפה ומפתיע. בשמש המסנוורת הייתי בעיוורון, לא היה לי לאן ללכת. לעסתי את הלחם עם החמאה המלוכה וחשתי צמא הולך וגובר. שוטטתי עד שהגעתי לגדר תיל. מעבר לגדר התיל ראיתי גברים כהי אור מסופמים, לבושי כפיות מתהלכים כשידיהם מורמות למעלה, ובעקבותיהם צועדים חיילים צעירים לבושים ממדי צבא מגועצים בצבע חקי. ילד שראשו מגולח חד באופניים שבורים. אל הגדר התקרבה ילדה בת גילי, כהת פנים, לבושה וסמלה מלוכלכת, שהצבע המקורי שלה היה ורוד מזעזע. על צווארה הייתה מחרוזת מחרוזים כחולים וירוקים. מצאנו כאלה המונים בדירות הנטושות. היא לעשה מסטיק. עיניה היו מכוסות מוגלה וזבובים זחלו עליהם. היא לא ניסה לגרש אותם, רק לעשה את המסטיק שלה והביטה בי. היא לעשה את המסטיק ואני את הלחם עם החמאה, שגרם לי לחוש צמאה מאוד. היה לי ברור שהיא ערבייה, ושהיא מדבר לא תבין אותי. הצבעתי בידי על המסטיק שלה, והושעתי לה את פרוסת הלחם. היא הבינה מיד, שלפה מפיה את המסטיק, העבירה את ידה הדקה בלחוטי גדר התיל, והכניסה את המסטיק על העוס אל תוך פי. רק הדקה ממני את הכורסה המרוחה בחמאה מלוכה, ובלי להביט בי נגסה ונגיסה ענקית. המשכנו לעמוד שם זו מול זו, להתבוננות זו בזו ברצינות ובענייניות. היא לועטת את הלחם ואני את המסטיק. הזבובים על עיניה קפצו מדי פעם ממקומם וחדרו לאותו מקום. כשסיימה ללעוס היא סובבה אליי את גבה, שלכל אורכו עברו כפתורי סמלתה והסתלקה מהמקום. אני המשכתי לשוטט ברחבה, משתדלת למצות את מלוא הנאה מהרטיבות שהמסטיק מלב האפי ומהמגע של שיני ולשוני ברוך הצמיג. ידעתי שההנאה הזאת היא זמנית ושיש לשמור עליה בסוד מוחלט. כמה סיפורים כאלה נתקלתם כבר? אז זהו תעתיד הביקור.
שנה שהוא פרסם שירה ולא הוציא אף ספר. אלתרמן דיבר על זה כעל איזה אירוע יוצא דופן, מערת סטלקליטים שבבת אחת הוא הרע, אבל הוא גמר את זה, הוא אמר, אנחנו מחכים עכשיו לספר הבא, אבל למען השם, אל תחכה עוד 40 שנה. אני אומר את זה גם לכם נפתלי. תודה רבה. בתקופה האחרונה מועלה פה ושם מופע מוזיקלי שמבוסס כולו על שירים פרי עטר של חמוטל בר יוסף, שתורגם מבחינה מוזיקאית יעל טי. אנחנו נשמע עכשיו שניים מן השירים האלה, בהמשך הערב נשמע עוד, בליווי גם של הגיטריסט עתניאל רון. אני אקרא לכם ברשותכם את אחד משני השירים ששמו דע לך. השיר השני שמו שיר זמר, והוא הולחן על ידי ערן אלבר, כמובן כל השאר בהלחנתה של יעל טי, ואני קורא כאמור את דע לך. דע לך שהאוויר מלא תווים, קווים זעירים, מוסווים, מזהירים, ומנגינה רעה או רכה תצא ממך לאחר המכה. דע לך שעם כוחות אחרים. בבקשה.
נאמר, נכתב על ידי, הולחן על ידי ערן אלבר שיושב כאן בקהל, ואני שמחה מאוד שאתה כאן, ואנחנו מאוד שמחים לבצע את השיר הזה שחמוטל כתבה. תודה. על הספר הביתה של אסף ליברי כתבו בין השאר שהוא ספר פרומטי, ספר שמייצר מיתוס לא פחות משהוא מתעד מיתוס, ואני שמח להזמין אותו. בבקשה. צורת קריאה מקובלת ביצירות היא זו המכונה באקדמיה צורה אינטרטקסטואלית. כלומר, לחשוף את הזיקות בין היצירה שקראת או שראית או שמעת לבין יצירות אחרות מהקלאסיקה העולמית. נניח, אם קראת ספר סיפורים של חמוטל בר יוסף, אתה אולי תחפש נגיד בתור חשוד מיידי את איזק בבלשן, אם אתה יודע שהיא עסקה בתרגום סיפורה באותה תקופה שבה היא כתבה את הסיפורים האלה. אבל יש מונח אחר אקדמי קצת פחות מוכר, שלדעתי הוא רלוונטי יותר לקריאת ספר הסיפורים החזק הזה, והוא המונח אינטרטקסטואליות. כלומר, חשיפת הזיקות בין יצירות שונות של אותו יוצר. הדבר הזה
וסופרת, אז אני חושב מאוד רווחי לקריאת הסיפורים, לקרוא אותם דרך המנסרה של היצירות וההתבטאויות הקודמות, האחרות של הסופרת. ואז אנחנו מגלים שרבים מסיפורי הספר הזה מוזיקה הם בעצם, כמעט הייתי אומר, מדרשים של שיריה של חמוטל בר-יוסף. אם עוזי קרא לנו קודם את פסקת הסיום של הסיפור מסטיק, למשל. לפני שנה יצא ספר השתוות שמכנס את ספרי השירה של חמוטל, ובו אנחנו מוצאים שיר העונה לשם מסטיק. אקרא אותו. איש לא ראה מה שעשיתי בינתיים ליד הגדר. אנשים עסקו בהובלת פסנתרים ושטיחים לא להם, בהרתחת מי השתייה. אנשים אחרים הלכו עם ידיים למעלה. זה לא היה חלום. כל כך יבש לי בפה, ומי השתייה עוד רותחים. ובכן מבעד לגדר אני עושה משחק בשפת ידיים. מסטיק מפה הטוב לפה יבש, תמורת פרוסה עם חמאה מלוכה מהחבילות שבאו מאמריקה. אני מביטה בה, והיא בי, לא עשות, לא מחייכות. זבובים שאכלו מוגלה מעיניה מתיישבים על עיניי. מי השתייה שרתחו כבר קושרים. ככה זה היה ביולי 1948, כשפינו את הנשים והילדים מהדרום ליפו הכבושה, ומשני עברי הגדר הסתובבו פליטים מכל העולם. נדמה לי שאין פרט אחד, נכון? או לפחות פרט אחד נחקק מתוך התיאור של המפגש עם הילדה היפואית הערבייה שמעבר לגדר, שלא הופיע קודם בשיר. אבל זה כמובן לא מייתר את הסיפור. כלומר, כל מה שהיה כמוס בשיר נפתח בסיפור, נפתח ומפותח בסיפור, ולכן יותר משהשיר דורש פרשנות, או שהסיפור דורש פרשנות שלי או שלכם, הם מזמינים אותנו להפגיש ביניהם בתור פרשנים הדדיים זה של זה. השיר מפרש את הסיפור, הסיפור מפרש את השיר. וכך גם בעוד מקרים בספר הזה שתכף אדגים אותם על קצה המזלג כמובן. אבל לפני כן אני רוצה לקרוא שני שירים קצרים שנראים לי עקרוניים. לשמחתי, את העקרוני שבהם שמענו זה עתה מושב. הלא הוא השיר, שיר זמר, שאני רואה בו מפתח לכלל יצירתה של חמוטל בר-יוסף. אני אומר את זה עם כל סכנת הפשטנות שכרוכה תמיד בהכללות כאלה ובכל זאת. פרצו לגני החיים, לגני שהשקעתי כל בוקר מתוך תום עומק ליבי, לגני שדישנתי כל ערב במיטב דמי וחלבי. נכנסו בגנבה החיים לגני בליל אור ירח היטב ננעצו. שודדים הם עקרו יקינטון פורח, יקינטון יפהפה מחמדי. החיים פורצים, החיים חומסים את היקר לו מכל. ומי שמכיר את הביוגרפיה והשתקפותה ביצירות של חמוטל בר-יוסף יודע במה מדובר כאן, מיהו היקינטון. אבל אלה החיים, זה לא המוות שפורץ אל החיים, אלה החיים. כלומר, ישנה איזו תופעה דיימונית, מבהילה, שכאשר היא פורצת, נהרסים דברים ונוצרים דברים. היא מתפרצת אל תוך המקום הביתי המוגן, אל תוך הגינה,
עם הפרחים העדינים והרגישים, אל האידיליה הקטנה, הפרטית, מתפרץ יסוד זר ואכזרי ונורא הוד. בשיר אחר שנראה לי עקרוני ודומה מבחינת התוכן, שיר הטלפון. היא כותבת, בדמי, בהישמע צלצול הטלפון, האם מראש ברור כל מי ייפול על העיגול שבו אתה סגור? וכך גם האסון. הוא לא בשעת החרדה ייפול, ולא בחודש שכולו מוכן לרע מכל. ובצורה כזאת האושר יצלצל אליך. באמצע נפילה קודרת, בתוך הבור, בציפורני הצל, תרים הצל את השפופרת. כלומר, אותו יסוד זר, פולש, החיים, מביא איתו גם את האסון וגם את האושר. לכן, אני רוצה להסתייג טיפה עוזי, אני לא חושב שמדובר רק במסכת של שכול וכישלון, אלא במסכת של מכות. גם מכות אושר. גם האושר נוחת, לא קראו, תמיד מפתיע, מהמם. כלומר, יש לנו הצעה בשירים האלה לתפוס את החיים כהזמנה להיפגע, כהזמנה להיפתח, אל כל אותם רגעים שבהם קורסת הגדר, שבהם המקום המוגן שקמנו נפרץ, נחדר. המחיר הזה הוא עצום, הוא אכן מחיר של שכול וכישלון, אבל ההצעה כאן היא הצעה הירואית ואפילו הייתי אומר טרגית להבדיל מנואשת, שאומרת האלטרנטיבה גרועה מזו, האלטרנטיבה של ההתגדרות, של ההסתגרות, של ראיית החיים כעסקה לא משתלמת, שבה רגעי העושר לא שווים את הכאב האדיר. אמרתי שאני רוצה לבוא אל הסיפורים באופן האינטרטקסטואלי, זה שקורא אותם מבעד לשאר ההתבטאויות בסוגות השונות. בספר המאמרים קריאות ושריקות, שהוא הספר היותר אישי מבין ספריה של חמוטל כחוקרת ופרשנית ספרות, מופיע קטע מעניין שנאמר בנסיבות דומות לאלו. לפני 15 שנה היה ערב לכבוד צאתה לאור של אנתולוגיה של שירה ישראלית דתית, שירה אמונית, שערכו עתניאל קוסמן ומירון איזקסון, היו שם שירים שלהם, של רבקה מרים, החל מזלדה וכו'. וחמוטל נשאה שם דברים, ובתוך הדברים היא אמרה, האדם הישראלי החילוני, המשכיל, הוא כיום במובנים רבים קוסמופוליט, והעולם הרגשי של הקוסמופוליט הוא פתוח, ליברלי, הדוניסטי, פנוי לשעשועים, לכאורה כל מה שמעודד פעילות אומנותית. אבל הוא גם עולם קריר, אנוכי, סגור מפני זעזועים רגשיים מיותרים. הוא לא מעוניין באקסטזות, אלא בבידור. לכן השירה שהתרבות הזאת מייצרת היא בעלת טמפרטורה רגשית נמוכה. היא חסרת אקסטזות רוחניות חזקות, והיא הולכת ונעשית יותר ויותר מיותרת, לעומת ז'אנרים אחרים של בידור. אני מוצאת בשירה שאתם קוראים לה אמונית, היא אמרה להם, את הטמפרטורות הללו שבלעדיהן השירה נחלשת ומתנוונת. כלומר, מתוך הדברים שהיא אמרה בהקשר המסוים הזה, אני חושב, היא מזכירה איזו נטייה בסיסית ומרכזית לה, שאפשר לקרוא לה במילה אחת פשוט אומץ. היא רוצה שהספרות תשקף ותעודד את האומץ לחיות את החיים עמוסי הצער והעושר. האלה
שלהם הוא אופק של אקסטאזה ולא של שלווה. כן? כלומר, גם שלווה היא אוטופיה וגם אקסטאזה היא אוטופיה, אבל נגיד, אם אנחנו שואלים מה האופק שאנחנו מוכנים לחיות בעוצמות כמובן מוגבלות, את האידיאל הזה של אקסטאזה, אבל לשם חותרים השירים, לשם חותרת ההמתנה לצלצול הטלפון, המוכנות לחיות מחוברים לקו טלפון שיכול לבשר על אסון, אבל שגם יכול לבשר על עושר גדול. עכשיו אני אגיע אל הסיפורים. אז קודם כל, לאור השירים העקרוניים האלה, שיר זמר ושיר הטלפון, שימו לב למוטיב הגדר, בסיפורים. יש פה סיפורים שהם באופן הכי ישיר מספרים על גדר, כמו הסיפור מסטיק, או כמו הסיפור שנקרא הגדר, שנפתח בפסקה הזאת, שאפשר לראות אותה כמעט כאלגוריה אני חושב באמת רוב השירים והסיפורים שמבטאים את אותה קריאה לאומץ שעולה מיצירתה. הגדר. בשלוש לפנות בוקר נשמע מעבר לחלון חדר השינה שלי כל נפץ מחריש אוזניים. זה כבר, כן? כלומר, יש פה שני מחוזות של מציאות. יש את חדר השינה ויש את הקול המחריש שמכה מבחוץ, שחודר. והוא הזמנה לחיות. מה אתה עושה עם זה, עם ההתפרצות הזאת? הלא קרואה, אל חדר השינה. כן, ומיד בעקבותיו רעש של נשיפה עזה, כאילו נבקע מפל מים בחצר ומימיו זורמים בשצף קצף מתחת לחלון. בחוץ השתוללה שערה, גררתי את עצמי אל מחוץ בסמיכת הפוך, ודדיתי בחשכת חדר השינה, הסלון והסטודיו, החוצה לכיוון הרעש. החושך היה מלא תנועה, צמרות הוושינגטוניה והשסק התלתלו בחוזקה, עלים בחפצים בלתי מזוהים אחרים עפו ברוח, על הקרקע היה מוטל מיכל הסולר הענק, סביבו שלולית נוצצת, ולידו, מתחת לחלון של זוג הזקנים שדירתם סמוכה לדירתי בקומה הראשונה, היה מוטל מיכל הגז הענקי של השכנים החדשים שגרים מעלינו, זוג צעיר עם מבטא אמריקאי. שימו לב שפה המשפט, לא רק הגיבורה מהלכת מחדר השינה, שהוא חדר לפנים מחדר, הוא שיא הביטוי, שיא האינטימיות, לוקחת אותנו אל שאר הדירה, אל הבוסטן, אל השכנים המוכרים, זוג הזקנים, ומהם לעוד יותר זרות, השכנים החדשים שהיא לא מכירה אותם בכלל. אנחנו מוזמנים כאן להרפתקה, ליציאה החוצה אל החיים. אל החיים שרומסים כאן את הגן בדמות מיכל הגז המוטל. כן? מיכל הגז היה מכוסה בשברי בטון של הגדר שהתמוטטה בסערה. רעש אדיר מילא את החלל, האוויר היה מלא ריח מוזר. נזכרתי שאמנון אמר לפני חצי שנה, כשהוא רק עבר לגור איתי, הגדר הזאת התמוטט יום אחד לתוך החצר שלך, רק לא רואה את השיפוע. ההתמוטטות של הגדר היא המאורע המחולל של הסיפור הזה, ובשאר הסיפורים, או שזה מסופר כך ישירות, או באופן עקיף מתמוטטות הגנות, מתמוטטות גדרות, מתמוטטות חומות ההגנה של הגיבור, או של בדרך כלל הגיבורה המספרת. אני חושב שזאת גם הסיבה שהספר נפתח בשני סיפורים על מהגרים. סיפורים שבהם יש מצד אחד את המבט של העולים מרוסיה, שמוזמנים לחוויה הקשה הזאת של העקירה, של ההגירה, של אובדן חומות ההגנה, ומצד שני, כאילו סיפור משלים, הופכי, המספרת בקייב. כן, הרוסים בישראל, הישראלית שם, באוקראינה, עם כל תחושת הזרות וכל ההזמנה שיש בזה.
להרפתקה, למיצוי האינטנסיביות החווייתית על כל הכואב ועל כל המאושר שבה. או סיפורי בית הקברות, בעיקר החלקה הצבאית, כן, שמופיעים בספר הזה, ובראשם הסיפור מאז לא קרה דבר על מות האח וההלוויה, שגם הוא, למשל, סיפור שמפתח שירים שאתם יכולים למצוא בספר השתלבות. למשל, בשיר נפלא שנקרא הוויכוח, לא אקרא את כולו מפאת קוצר הזמן, רק את חציו השני בערך, שיר שמתאר את הוויכוחים הבלתי פוסקים בין ההורים של הדוברת, הוויכוחים שבצילם עברה ילדותה, כן? מאז שצמחו לי שדיים היו צורכים במטבח שעות בעניינים של אמת מוחלטת, וזה ההבדל ביני לבינך, היה אומר לאמא בשעות הקטנות של הלילה, מותש ומטוהר משעות של דיבור נלהב ותשובות שלא לעניין. וזה מה שיהיה כתוב על המצבה שלך, הייתה אמא עונה על כך, מקווה להמשיך ולהרגיז אותו. אני משערת שאחר כך הסיעו יחד את המיטה הכפולה המתקפלת, אני משערת שכך נולדתי, מקצף הגלים הזה. אגב, בתוך הסיפור, מאז לא קרה דבר, כן, על מות האח, בעמוד הראשון, החלפנו מספיק, אמר האח, אולי באשמתי אמרה האם, לעולם לא תלמדי להשלים במציאות, תמיד תחי בפנטזיות, ככה תחי עד 120 אמר. נו, אז מה, אתה מקנא אמרה? באמת, יש במה לקנא, שקרים עצמיים, זה ההבדל ביני ובינך, אמר האב. על המצבה שלך יהיה כתוב, זה ההבדל ביני ובינך, אמרה האם. הרקע של נפילת האח לא פורש בשיר, הוא מפורש עכשיו בסיפור, כן? אז מעכשיו, אני חושב שלא רק אפשר ורצוי, אלא חיוני, כן? לקרוא את השיר לאור הסיפור, לקרוא את הסיפור לאור השיר. יש גם שיר אחר שלא יקרא עכשיו, שנקרא בפשטות, הלוויה של אחי. שגם כן, אתם מוזמנים לקרוא את הסיפור לאורו ולהפך. אפילו בסיפורים יותר כלילים יחסית בתוכנם, כמו זיכרונות נעורים, כמה זמן יש לי? או שגלקת? לתור לסיופן. כמו הסיפור, איך גזזו לצמא בטיול. אתם יכולים למצוא בעצם את אותה קריאה בסיסית לשלם את המחירים כדי לחיות חזק. הצמא שהיא גאוותה של הנערה, גיבורת הסיפור, הצמא הזאת נגזזת במשובת נעורים אכזרית טיפוסית, אבל היא גם בסופו של דבר תביא לה את אהבת חייה, ולא אומר יותר כדי לא לגלות יותר. זאת אומרת, אבדות ומציאות, אבדות שהן עצמן המציאות. רגע כואב של התבגרות ושל אובדן, כל הסיפורים האלה הם סיפורים על אובדן, במובן הזה אני גם מסכים עם עוזי, אבל אובדן שהוא גם כמובן רגע של צמיחה ושל מציאה, מה שמגיע לדעתי לשיאו גם ההומוריסטי, אבל העמוק בסיפור האחרון בספר, אני שונאת את בוסטון, שבו סופרת ישראלית שמגיעה לבוסטון כדי לקדם את הרומן החדש שלה, היא מנותקת לחלוטין מהמציאות שחווים תושבי בוסטון, כי היא חיה על האולימפוס הספרותי של מלונות פאר והשקות ופגישות רק עם האנשים החשובים של עסקי הספרים, ואפילו זוכה לאיזה רומן מזדמן, הכל מאוד מאוד זוהר, עד שהיא נתקלת, ובכך אסיים, היא נתקלת באישה אמיתית ברחוב,
הפרידה ממנה. בתוך טקס הפרידה, בוסטון הפנתה עליי פתאום את הגב, התכופפה, הרימה את שמלתה האדורה והראתה לי את אחוריה. הייתי מוכנה לנשק אותה. תודה. תודה. נשמע עכשיו עוד קטעים מתוך מוסיקה מפי פרופסור גלעד קינר, שהוא ראש החוג לאומנות התיאטרון באוניברסיטת תל אביב, וכל זאת כמובן לצד אותו יושב ראש איגוד סופרים כללי בישראל, דרמטורג, שחקן, במאי, מתרגם דרמה מגרמנית ובשפות סקנדינביות, תרגומים שלהם הוא גם זכה בפרסים ובתואר אבירות מטעם מלך נורווגיה, וכמו חמותה גם הוא זוכה פרס אסי. אז בבקשה. חשוב לי מאוד לומר כמה מילים לפני שאני אקרא. אסף דיבר על אינטרטקסטואליות ואינטרטקסטואליות. יש גם קונטקסטואליות. ולי יש, אולי אני מדבר על שני, לפני שאני אקרא משהו שכתבתי, אני מדבר על שני כתבים של קונטקסטואליות, של רצפציה, של התקבלות, שהיו לי עם חמוטל. לאחד כשהייתי גיבור של חמוטל, בסיפור שלא נכתב מעולם, כתלמיד חמישית. כשהיא הייתה מורה שלי לספרות ואני הייתי מורה בת קלוט. אהבה לא ממומשת. ואחר כך אני הבנתי שהיא בכלל שנאה את ההוראה. שזה מאוד מתאים לסיפור של חמוטל. הקונטקסטואליות האחרת הייתה ההקשר שבו קראתי את הספר הזה. וזה היה לפני שבוע וחצי, שבועיים, כשהייתי שופט בפסטיבל עכו. והייתה איזו התקבלות מאוד ייחודית ומאוד הולמת את הספר הזה בין ההקשר הרב-תרבותי, הרב-לאומי, הרב-עדתי, הרב-מוטיבי של הפסטיבל הזה בתוך האולמות ומחוץ לאולמות. הפסטיש הזה, הבליל הנוראי הזה של מוטיבים שדיחו בפיפיין את הפסטיבל הזה, שעסק מאוד בשאלה של מי אנחנו, מה אנחנו, מה הזהות שלנו, פסטיבל של בלבול נוראי שהוביל דברים נפלאים. ושבתוכו, בין ההצגות, קראתי את הספר הזה בשביל שבאמת סיפורים ומאפשרים לקרוא אותם בזמן קצר ולחשוב עליהם הרבה אחר כך. והייתה פתאום הקונטקסט הזה איכשהו השתלב לי בחוויית הקריאה. מכיוון שאני קראתי כמה דברים לפני שאני אקרא את הסיפור, ומכיוון שאני שותף של חיים, אז גם אני לא מוכשר ואני אקרא איתם. אני לא באתי לקבור את חמותה, אני באתי להלל אותה. ובמקום לדבר על, אני רציתי לקרוא את ולהמחיש קצת מן הניחוחות בכמה טעמים שמצאתי ביצירה הפוליפונית הזאת, שבצדק הוכתרה בשם מוזיקה, מכיוון שמוטיב המוזיקה לא רק עובר בחלק גדול מן הסיפור, אלא שהסיפורים חוברים יחד לסימפוניה עשירה של קולות ומראות, המחיים עולם שספק היה ספק משל של חמוטל הינהו. עולם, ואני מדבר על משהו שמשך דווקא את תשומת ליבי, אני יודע שיש כאן עולמות אחרים. עולם של ימי ראשית המדינה בחלק גדול מן הסיפורים, של אנשים כושלים, מפסידנים, תלושים, עם טראומות שואתיות או פוסט-שואתיות שעברו בירושה. עולם של עולים חדשים, של אנשים קטנים עם תשוקות גדולות, ושל עולים חדשים לחיים, של צעירים כאילו נורמטיביים, אבל בכל זאת חריגים, קורבנות של הורים מסויטים, הנחשפים לתהליך של חניכה בגילוי של האהבה המתממשת באי-התממשותה, של האומנות ושל חסד ויופי שאינם צפויים דווקא במקום שהם מצויים. חסד ויופי המורפים
על ועל ידי דמויות המתנהגות כאילו בניגוד למצבם ולמעמדם. העולם של דוקטור שיבה, שפותח בפני מירב החולה את המועדון והפסנתר, ומעניק לה תרפיה של אהבה פתאומית ואומנות, ושל ציונה קטועת הרגליים, שעושה לחולה סופנית מניקיור ומחזירה לה את צלמה האנושי. העולם של הבחורה המאוהבת בניגוד לכל היגיון בבחור שגזר את צמותיה הנפלאות, והעביר אותה באבחת מספריים מהספירה הילדותית של פיות לספירה של אהבה בוגרת. העולם של הילדה התלושה חובה שרשרת של טראומות פינוי, אבל מגלה הרף עין של נדיבות אנושית ונפגש עם האחרת, ילדה ערבית פליטה וכמו פגשה באני האחרת שלה. והעולם מחמיר הלב של הזאב הבודד, איש בדידות, התרגום העברי של אדם איינזל. כל הסיפורים האלה כבר נזכרו כאן היום, שימו לב. סיפור בגוף ראשון שמזכיר יותר מכל, לי בכל אופן, את ייסורי ורטר הצעיר של גוטה, אבל ללא ההתאבדות בסוף, אלא בדיוק להפך. היוולדות מחדש של אנטי גיבור, כשאהובת נפשו המאוהרת שלו יולדת לו את הילד בנו הרוחני, השייך לו הרבה יותר מאשר לאבי הביולוגי. זהו אמר סיפור של אהבה באפרוקסי בידי שליח, של אהבה בלתי ממומשת, של אהבה חד-צדדית אפלטונית, אולי פסיכוטית. אבל למעשה, אהבתו של אדם ליעל הנשואה הרבה יותר משמעותית מאהבתו הנונשלנטית של בעלה, וגם יחסה של האישה הנערצת הזאת לאדם, האישה מצטיירת כאלילה של תבונה ואנושיות מבעד לעיני המספר החווה, גם הוא הרבה יותר משמעותי מיחסה לבעלה. זהו סיפור בעל ממדים אגנומיים, בעמקותו ברב-משמעותיותו, בפתיחותו האטקטונית, כרוב סיפוריה של חמוטל, ובייחוד בנקודת הראות הייחודית והסובייקטיבית שלו, וגם זה כנקודת הראות בסיפורים אחרים, כולל אלה שמסופרים במראה משולב בגוף שלישי. פרספקטיבה אידיוסינקרטית, שמטמיעה בתוכה את הקורא, עם מרווח צר בלבד להתבוננות אובייקטיבית, חיצונית, אירונית או אמפתית לזו של המספר. כמו רוב סיפוריה של חמוטל בר יוסף, העוסקים בטרגדיות או במלו-קומדיות הקטנות, הזהירות, הצ'כופיות של החיים, גם כוחו של הסיפור שאני אקרא, דברים יפים, בפרדוקסליות שבו, בהערה הסופרת כל סטריאוטיפ של התנהגות אנושית, בדרך המרתקת שבה הוא מוכיח לנו עד כמה אי אפשר למסגר את היצור החידתי הזה ששמו אדם, ועל דרך השלילה, עד כמה אסור לנו לקבע את האדם בצלם. קיבוע של דברי מקס פריש הוא החטא הנורא ביותר שאדם עשוי להולל לזולתו. ועכשיו לסיפור עצמו, דברים יפים. בעלי אוהב את הים. תסתכל ותראי כמה שהוא יפה. כל יום יש לו צבע אחר, ריח אחר, הוא אומר לי כל שבת, הוא מנשק אותי בשעה 7:15 בבוקר, כשאנחנו רצים על החוף. כל שבת כמעט הוא אומר לי את זה. אבל אני ממשיכה לאהוב את העיר שעל ההר. מהיום הראשון שבאתי אליה מהכפר, ללמוד במכון הגרוע להנדסת מזון, הרגשתי את הדבר הזה שכאילו האוויר מרים אותי למעלה כל הזמן ואומר לי, זהו. הרגשתי כאילו שאני בחלום, עם טרקטורים, עם צבובי בקר, הכל באבן. אבל בעלי אוהב את הים. וחוץ מזה הוא עובד בבית חרושת בכל מיני מזגנים, וגרנו בשיקום שעל יד הים. יום אחד אמרתי, מספיק, אני משתגעתי, זה אין פה שום יופי. בואו נעבור למקום אחר, אמרתי לו. בעיר שעל ההר אני אהיה צעירה כדי לנשום את האוויר. השיקול הזה לא מתאים לאישיות שלי, אני חיה כאן כאילו במדבר. איזה מין חיים אלה? בכיתי ואישלתי. תיסע לעבודה, שעה, שעתיים, תחזור, ושבת ניסע לים. הילד אוהב קוקה קולה, את הכלב, את הפעולות של הצופים. הבטחתי לו שגם בעיר שעל ההר יש קוקה קולה ויש צופים. הבטחתי שהכלב יאהב את העיר שעל ההר. הבטחתי לו שלי. אני משתדלת לחנך אותו, שגם כן יאהב דברים יפים. בעיר שעל ההר הרכבת ספרה כמו בסרטים. האוויר היה טרי וקריר, הירוק של הברושים היה אפור, כגון האבן. הצלצול של שעון הקיר שלנו נהיה פתאום כמו צלצול של פעמון. בעלי אמר שזה בגלל שהתקרה בבית שקנינו יותר גבוהה. ביום הראשון הכלב ברח, וכשחזר
והתברר שהוא רעל. וגם התווכחנו הרבה בעניין הצבע של הסורגים. בסוף הוא הסכים איתי ששחור זה יותר סטייל מתחלת. היה כבר מאוחר בלילה, ולמחרת לא היה צריך לקום מאוד מוקדם כדי לנסוע לעבודה של פרסטנים. אני לא אוהב לריב, אמר והתהפך אליי עם הגב. אחר כך התחילו קולות מוזרים על התקרה שהפריעו לנו להירדם, כאילו שמישהו בונה מגדל מקוביות עץ, מפרק אותו ושוב בונה. עלינו לקומה השנייה. הייתה בחורה שעמדה ליד הכיור, לבושה בווקמן, ביקיני, סינור וכפכפים לבנים, לעשה מספיק מתנועה לקצב המוזיקה. היא הייתה דופקת עם הכפכפים על הרצפה. והיה בחור עם תחתונים שחורים וכפכפים לבנים גם כן, שהחזיק אותה במותניים האחורנית. הצגתי את עצמי יפה בתור השכנה החדשה, ובעלי הציע שאנחנו נקנה לשניהם נעלי התעמלות כדי שלא נשק. הבחור הקשיב, עם כל הכבוד, שתק זמן מה, ולבסוף אמר באיטיות ובקול שיצא כאילו מהאף. זה לא בא בחשבון. אנחנו כפכפים מאז ומתמיד. זה הסטייל שלנו. והבחורה אמרה, זה מה שמתאים לאישיות שלנו. ונעשה את המספיק לפי סיפור. והבחור אמר, זה מה שאנחנו אוהבים, ככה זה יפה בעינינו, אין מה לעשות. בבוקר שמעתי בחוץ מצברות האומנים קולות של עורבים, ויחד איתם קולות יותר גבוהים, אבל גם כן מאוד צרכנים. ציפ, ציפ, ציפ. יצאתי לגינה ועל ראשי התפזרו פירועי לחם. הסתכלתי וראיתי שהשכינה מהקומה השלישית מנערת דברים. היא ניירה את כותונת הלילה שלה, שהיה לה צבע ורוד, דהוי, נותנת צהבהב. אחר כך היא ניירה שתי שקיות ניילון, אחר כך חזייה בעלת מימדים עצומים. אחר כך קופסה גדולה מפח של ביסקוויטים כנראה. לכל דבר שניירה היה רעש מיוחד משלו. היא חייכה והשיניים התותבות שלה התיקו בשמש. אחרי שגמרה לנער ולעבר את הכל שפכה לגינה כערה מלאה עיסה של חלה רטובה וקראה שוב ציפ ציפ ציפ. אולי תפסיק עם זה לנער ולעבר, נשמע מתוך הבית קולו של גבר זקן. מה יש? לא טוב לנער ולעבר, לא יפה? אני אוהבת את זה, אני אוהבת את זה. ענתה לו בקול גרוע וצרכני. גבר שלא יודע להעריך שום דבר טוב, קרא אליי מעל מרפסת. לא עורות, לא לליבות, רק מרק ירקות ולבן. זה כל מה שהוא אוהב לאכול. שום דבר אחר הוא לא יכול לאכול. היית צריכה לראות איך אבא שלי היה אוכל. שם שיפוט, דג מלוח, אנשוב מחריף, בתוך האש, מסובב ובולע, ממלא כוס של תה, מספיץ ובולע, וזה מהבוקר הוא אומר לי שיש לו אבנים בבטן, וטעם לו טוב בטן, דיפרסיה, תמיד דיפרסיה. לא יודע מה זה צחוק, לא יודע מה זה שמחה, לא שייך לנוף הזה בכלל. אל תשימי לב להקרא אליי בעלה, שגם הוא יצא מדיפרסיה. יש לה מחלת רוח, 70%, עם תעודה. אני צריך דיאטה, והיא רק מתגנת לליבות על שמן צרוף, כאילו שאני לא חייב. פעם הייתי מתפוצץ בזה. עכשיו כשהיא מתחילה לצעוק אני הולך עם הבית, הולך לבית הכנסת, הולך לחבר שלי הסנדלר. מה יש לי לעשות בבית? תלמדי ממני. לידי, על המדרכה, פיו נודף חבצמצות של צנצנת פרחים שלא החליפו לה את המים, המשיך. איך אני יכול לענות מרוחה? הכל כואב לי כשאני עובר, הפה כואב לי. תסתכלי על הראשות שלי, נע. הוא עוצב את עיניו ושולח לעומתי את לשונו האפורה לבנה כמו עכבר. ומהקומה השלישית ליבו אותי הצריחות שלה. שילך לבקר את החברים שלו, גבר שלא יודע להנות משום דבר, רק לריב, זה מה שהוא אוהב. אותי כולה אוהבי. הילד שטיפלתי בו בשנה שעברה אמר לי שנהיה גדולים להתחתן. אבא שלי הוא אהב אותי באמת. אני הייתי הולכת במדרכה, חוזרת מבית הספר, ואבא שלי במדרכה ממול לא קורא לי, הוא רק הולך ומסתכל עליי. תראו כולכם איזה בת יפה יש לי. לפני שמת סיפר לי את זה. הייתי אז בת 16. אז כשאני הולכת ברחוב, תמיד כשאני הולכת ברחוב, אני יודעת שהנה הוא הולך ומסתכל בי מהמדרכה השנייה וחושב לעצמו, תראו כולכם איזו בת יפה יש לי. ואני גם עכשיו יש לי צבע לא רב על חיי. אני אגיד שאני בת 67, ואני עוד מתכוננת לחיות, אפילו אני עד 20. מה יש? זה לא טוב? לא יפה? בערב דווקא בדלת, שערה האפור פרוע, שפתיה רועדות ממלמלות. טלפון, בית חולים, מגן דוד אדום.
צלצלתי למגן דוד אדום ועליתי איתה לקומה השלישית. היה שם ריח חזק ומוזר, לא של מרק ממעיים של תרנגולות, לא של בצק שמרים ששכחו לאפות אותו, לא של רפת כשהפרות חולות. אני לא יודעת איזה ריח זה היה. על הקירות המוכתמים היו מודבקות פיסות גזורות של טפטים, ועליהן צילומים של דמויות מטושטשות, זקופות ומחייכות בחוצפה. שלולית קטנה של דם הייתה על הרצפה במקום שאמר השכן ורחס את מכנסיו בידיים רועדות. אני הולך למות, אמר לי. הרגליים כבר קרות. היא כאילו מחאה כפיים והתחילה לסתור לעצמה על חייים. ככה, עוד, תכף גם יהיה דם, תכף גם אני אמות, אתה תראה, אתה לא תשאיר אותי לבד. והיא מחבקת אותו וגוררת אותו לחדר המדרגות בעזרתי. הוא מניח את ראשו על כתפה ועוצם את עיניו. הרגליים לא הולכות אלא נסחרות על הרצפה כאילו קשורות. האמבולנס כבר חיכה סמוך למדרכה. הוא פקח את עיניו, הסיר את שעונו ונתן לו למשמרת. רגע התלבט בקשר למשקפיים ולבסוף נתן לה גם אותם. היא נבהלה וחיבקה אותו בכל כוחה. חי שתחזור לי, אתה שומע? צרחה פתאום בכל כוחה. חי שתחזור לי! חזרה והתבבה, מחבקת את מותניו ואת בטנו. רגלו האחת כבר הייתה מדרגת האמבולנס, והיא קלטה פתאום את ראשו בשתי ידיה, סובבה את צווארו כלפיה ונשקה לו על הפה, על השפתיים, נשיקה עמוקה וחזקה, מדליקה את שפתיה, את שפתה במצמוצים כאילו שהיא רוצה לקחת לו את הטעם של הבוץ ולהשאיר אצלה. חי שתחזור לי! המשיכה ליילד כשראתה שהאמבולנס מתרחק וטלטלה את ראשה ענה בענה כמו ממטרה. אני אוהבת רק שהוא בבית, היא בבא באוזניים. את יודעת, אנחנו אפילו לא נשואים, זה בגלל הביטוח. אם אוהבים, אז אוהבים. זה עניין של אישיות, לא ככה? אמרה, הציתה לעצמה סיגריה, ובהנחה עמוקה נשמה ונשפה את יעשה. הרגשתי שראשי מסתחרר, ושגם אני מוכרחה לעשן. לקחתי ממנה סיגריה, והיא שילבה את צרועה בזרועי, ונלחצה אליי. בשבת ירד שלג. כל הבוקר עמדתי ליד החלון עם הילד, והדלקתי סיגריה בסיגריה. בעלי המשיך לישון על הצהריים. הילד היה חולה באנגינה וכאילו באבל על הכלב שהוא רעל. הצעתי לו קוקה קולה והוא לא רצה. הסתכלנו בעדים שהיו מתחפים בכוח רך כלפי מעלה מגזע העץ הקרות של חצר. והרגשתי שאנחנו קלים וכאילו גם כן מתאדים. לקראת סיום נשמע עוד 3 שירים בהכנתה של יעל איתי ובביצוע בליווי עתני אורון. 3 השירים בתחום הגוללת, ו2 שירים שאין להם כותרת. האחד פותח במילים כשאת עולה בסולם, והוא שנתן את שמו למופע, והשני עירות מוזרה זרחה באמצע הלילה. אתה כבר שומע את זה בלחן של אחר. בבקשה.
מוזרה זרחה באמצע הלילה על התקרה ועליי במיטה הריקה, שנהייתי פתאום קלה כמו שריקה, פתוחה כמו שער. נהייתי כל כך מרוקעת, כל כך מרובעת, לגמרי כמו התקרה, כמו הנייר הנכתב, כל כך מאירה. רעות מוזרה זרחה באמצע הלילה על התקרה ועליי במיטה ריקה, שנהייתי פתאום קלה כמו שריקה, פתוחה כמו שער. נהייתי כל כך מרובעת, כל כך מרובעת, מרובעת לגמרי כמו התקרה, כמו הנייר הנכתב, כל כך מאירה. רעות מוזרה זרחה באמצע הלילה על התקרה ועליי במיטה ריקה, שנהייתי פתאום קלה, קלה כמו שריקה, פתוחה כמו שער, פתוחה כמו שער, פתוחה כמו שער, פתוחה כמו שער. פתחנו את הערב בנגינת חלילית, ונחתום את הערב בנגינת חלילית. אני מזמין את חמוטל, כלת הערב, גם לנגן וגם לומר דברים. ואת הקטע שחמוטל תנגן זה למעשה שני קטעים מתוך סונטה של הנדל בלה מינור. תלווה אותה בצ'מבלו שרה גאורוב. בבקשה.
ההורים, על ההתנהגות